שאלו אותי, האם 7 מצוות בני נוח זה רק 7 מצוות? אם זה רק 7 מצוות, זה ממש דל. 6 מתוך 7 מצוות הן מצוות שליליות, שאומרות לנו מה לא לעשות. וגם המצווה השביעית היא מצווה חברתית של הקמת בתי דינים שאינם נוגעים לחיי היחיד. יוצא לפי זה שכשאנחנו מדברים על מצוות בני נוח, אנחנו מותירים את החיים של האדם הפרטי ללא הדרכה אלוהית, ללא דבקות באלוהים. והדבר הזה מותיר בעצם את האדם ללא חיים משמעותיים. והרי החיים שלנו מורכבים מלידה ובגרות, נישואין, לפעמים גם גירושין, מוות. כל הדברים האלה הם נותנים קצב לחיים שלנו. והאדם זקוק לאיזושהי הדרכה, לאיזשהם מנהגים, שעל פיהם הוא ייתן משמעות לחייו. בעצם אין לנו חברה באנושות שאין לה טקסים, שאין לה מנהגים, וגם החברה של בני נוח, ברור לחלוטין שהיא זקוקה לדברים האלה. האם ישנה איזושהי הלכה, האם ישנה איזושהי חוקה עבור בני נוח המסדירה את החיים שלהם? האם יש טקס בר מצווה לבן נוח? האם יש טקס ברית מילה לבן נוח? האם יש לנו הדרכות כיצד לערוך חתונה או להבדיל גירושין? הדברים האלה זקוקים לבירור. וכאן הייתי רוצה להציע בפניכם 2 תשובות. בעצם אפשר לומר, התשובה לשאלה העמוקה הזאת, מהו סדר החיים של בן נוח, התשובה לשאלה הזאת היא מצויה בשני מקורות, 2 מעיינות. המעיין הראשון הוא המעיין של המוסר הטבעי. אמרו רבותינו, דרך ארץ קדמה לתורה. כל חברה איננה יכולה לקבל את מצוות השם, יהיו אלה מצוות עם ישראל בהר סיני, או 7 המצוות שנצטוו בהם בני נוח. שום חברה אינה יכולה לקבל מצווה אם אין לה בהתחלה איזושהי תשתית של הכרה מוסרית, תרבותית, טכנולוגית אפילו. אי אפשר לכתוב גט אם הכתב עוד לא הומצא. אם כן, התורה דיברה על בני אדם שכבר הגיעו לאיזושהי מדרגה של מה שנקרא דרך ארץ. אנחנו יודעים, לפי רבותינו שדרך ארץ קדמה לתורה, שכאשר דרך ארץ הגיעה לפסגתה, להצלחתה במשפחה של האבות, רק אז ניתנה התורה לישראל. באותה מידה ניתן לומר, דרך ארץ קדמה ל7 מצוות בני נוח. כלומר, יש צורך לכל אדם, קודם כל לאמץ כמו סדרי חיים, מוסריים וגם טקסיים שקוצבים את החיים שלו. כמו כן, יש עוד מעיין שני, והוא שאחרי שאדם קיבל על עצמו 7 מצוות בני נוח, הוא יכול גם להרחיב את מעגל המצוות שלו למעבר ל7. יש בתלמוד דיבורים על 28, או יש גורסים 30 מצוות שנצטוו בהם בני נוח. מצאנו בספרות הרבנית בעצמה מרחב של בערך כ50 מצוות של בני נוח, ואם מרחיבים אותם זה מגיע להרבה מאוד מצוות. המצוות האלה אינן מצוות מחייבות, אלא הן הצעות לבני נוח, לאמץ אפשר לומר, מתוך המדפים של היהדות, את המוצרים המתאימים כל אחד ואחד, לא אישית, או לחברה שבה הוא חי, לתרבות שאליה הוא שייך. כך שיש לנו, אם כן, 2 מקורות להרחבת מעגל החיים וסידור מעגל החיים בקדושה אצל בני נוח, והן המוסר הטבעי, דרך ארץ, וההרחבה של המצוות המתאפשרת למי שכבר קיבל על עצמו בשלמות את 7 המצוות שנצטוו בהם בני נוח. שלום.